שלום לכולם. פסח שני זה חג שמביא לנו המון תקווה, אופטימיות, וגם מלמד אותנו משהו חשוב על החיים. קודם כל, הוא מלמד אותנו לא להתייאש, לבקש הזדמנות שנייה. לא להתייאש. היו אנשים שהם היו טמאים, הם לא עשו את הפסח, הם היו פטורים מלעשות פסח, אף אחד לא בא אליהם בתלונות, והם ביקשו ממשה. משה שאל את הקדוש ברוך הוא מה לעשות, והם קיבלו הזדמנות שנייה. מזה אנחנו לומדים לא להתייאש מהזדמנות שנייה. מסביר רב צדוק בפרי צדיק על פסח שני, שאנחנו לומדים מזה, שאפילו האנשים בישראל שהם רחוקים מאוד והם מרגישים שהם טמאים, לא יתייאשו אלא ינסו להתקרב אל הקודש, והוא מסביר שיש משהו בפסח שני אפילו יותר גבוה מפסח ראשון, כי פסח שני הגיע מהתעוררות מלמטה, ולכן יש בזה משהו מיוחד יותר. אני שואל עכשיו, אבל מה בעצם קיבלנו בפסח שני? מה קיבלנו? נחלקו בזה התנאים. במסכת פסחים בדף צדי ג', דעת רבי נתן אומר, קיבלנו מועד ב'. לכן, רק בן אדם שפספס את מועד א', עושה את מועד ב'. למשל, אדם שנהיה לו בר מצווה באמצע, בין פסח ראשון לפסח שני, הוא לא נענש קראת אם הוא לא עושה את פסח שני. למה? בלשונו, כי זה תשלומים. זאת אומרת, רבי נתן מלמד אותנו, שפסח שני קיבלנו הזדמנות להשלים את מועד א', וזה חשוב. אבל דעת רבי, שפסח שני הוא רגל בפני עצמו. גם בן אדם שלא היה חייב לעשות פסח ראשון, למשל, הוא התגייר בין פסח ראשון לפסח שני, או שהוא נהיה לו בר מצווה בין פסח ראשון לפסח שני, נענש בקרת אם הוא לא עושה את פסח שני. הדבר הזה זה רעיון מדהים. בעצם זה אומר לנו שהאנשים האלה, הם פתחו שערים חדשים, הם פתחו שבילים, שבילי תורה חדשים ומיוחדים, עד כדי כך שפסח שני הוא רגל בפני עצמו. זה לא רק מועד ב', זה לא רק השלמה, אלא הם פתחו שער חדש ומיוחד. ומזה אנחנו לומדים, א', לא להתייאש מהזדמנות שנייה, ב', אם אנחנו נבקש ונשתדל להתקרב, אנחנו נפתח שבילים חדשים ושערים לעצמנו, ולכל העולם כולו.